سكيلي شو مش تعمل تيس تعمل اوني دبر شنيا شاومي لو مش انا סתם לא באמת. למה קוזק לא מדבר? זה מה שחסר לי. טוב, אני... קוזק! אין שרמות אחר כך. למה קראת לה? למה קראת לה שרמות? מה עוד? למה קראת לה ככה? רגע, גבר, בסך הכל יש שאלה למה לא שומעים אותך. מה? מה? קלל אותי? הנה, איזה אוטיסטית, די כבר, באמת, הוא לא בשביל חולים. קוזק, אתה יכול לדבר? יצחק, אם את לא דרולית, את אחת הסתומות, אמא שלי. תגיד, תגיד, אני באמת חושבת שאתה מספר לך.